באנו להתפלל פה הבוקר בכותל, ירד גשם. אתם יודעים, אנחנו כשאנחנו באנו פעם ראשונה לכותל, שמחנו, סוף סוף הכותל המערבי. אבל כשאתה חושב, אתה אומר, מה זה? למה אנחנו בחוץ פה? למה אנחנו פה יושבים בחוץ, בגשם, ובני השבחה יושבים בקודש הקודשים? זה נראה לנו הגיוני. על זה צמים בעשרה בטבת, על זה ידווה ליבנו, על אלך השכו עינינו. אז שימו לב, יש מאחר במזמור שנקרא בעשרה בטבת, שיר מזמור לאסף, אלוהים אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקט, אל תשקוט אל. למה? יש שני דברים. אחד, שאויביך יאמיון, משנאיך נשאו ראש, אמרו לכו ונכחידם מגוי. יש כאלה שרוצים להשמיד את עם ישראל, היטלר, איראן. אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, עשה להם כמדידיין, כסיסרא, נשמדו באנדור. הם רצו להשמיד אותנו, תשמיד אותם. לעומת זאת, יש אחרים אומרים, אשר אמרו, נרשה לנו את נאות אלוהים. אלה שרוצים רק לקחת את ארץ ישראל או את מקום המקדש. אליהם הוא כתוב, שיתמו כגלגל, כקש לפני רוח. כן תרדפם בשעריך, תגרש אותם. מלא פניהם קלון. ויחזרו בתשובה ויבקשו שמך אדוני יהי רצון במהרה בימינו אמן.